קשר יותר חזק. תראה. אם אני מסכים את מספר הנקודות, תקטעי. יש חלק אחד בסיפור שאתה לא מיישם אותו. מה החלק אומר? לבדוק מה האמת. אוקיי, אתה יכול להניח שככה, ויכול להניח שככה, אז בוא נראה מה האמת. לא יודע מה האמת. אז בוא נבדוק מה האמת. אתה, מה שאתה צריך לעשות זה לראות מה האמת, האם באמת יש קשר, בכלל שאתה חושב שיש קשר, לראות האם הקשר מחויב או אפשרי, אם הוא מחויב אז אין אפשרות להחליש אותו, ואם הוא, לא, ואם הוא אפשרי, אז מצאת שהוא אפשרי רק, זה אומר שאתה מבין איך, אפשר, איך הוא לא מחויב, זהו. אז מה האמת? איך אני... הבנת רגע מה אמרתי? כן, אם זה מחויב אז אתה לא יכול לנתק, אבל אם זה אפשרי... אז יש לך את הניתוק. אז אפשר לנתק, אבל השאלה היא... אבל מה צריך לעשות לפני כן? קודם כל לבדוק האם יש קשר, איפה ראינו שיש קשר, למה אנחנו חושבים שיש קשר, ואז ללכת למקום ספציפי שאומרים, הנה, פה נראה לי שיש קשר, בוא נראה מה הפרצות, האם אני חייב לשנות את המצב רוח כדי להיות בריא, או שאני יכול לעשות משהו אחר כדי להיות בריא ולשנות את המצב רוח. מדהים. אוקיי. נכון? אוקיי. אז אני לא יודע אם יש קשר כיום, ברגע זה... למה אתה לא שואל אותי? בוא נניח שיש פה מפלצת, מה עושים איתה? למה אתה לא שואל את זה? למה אני לא... כי מפלצת זה או שהיא קיימת או שהיא לא קיימת. קשר, או שהוא קיים או שהוא לא קיים. אוקיי, קשר יכול להיות קיים, אבל בעוצמה... ברמה מסוימת. בעוצמה, כן. גם מפלצת יכול להיות שהיא קיימת ברמה מסוימת. זהו, זה אני לא יודע, במי אני מפלצת ברמה מסוימת. תתפלא. לא מסוגל, אם יש לי מפלצת... קרה פעם שהלכת ברחוב ונפלת? כן. זה היה... מפלצת שהייתה ולא ראית אותה. אבל היה פעם שהלכת ברחוב וכמעט נפלת כזה, הרי שאתה מאבד שהיא משכה ואז המשכת ללכת. כן. זה היה כמעט מפלצת. או שכן או שלא, אני לא יודע אם... למה לא? אתה ללכת, מה אתה חושב שגורם לבן אדם ללכת ברחוב ופתאום כזה לאבד ריכוז, או פתאום מרגיש שהוא עומד ליפול? מה גורם לזה? מה גורם לזה? אתה חושב שזה מעצמו? מוטרד מדברים, לא. הוא מוטרד, אין לו תשומת לב. לא, לא, יש הסבר אחר, ההסבר זה המפלצות הלא נראות. זה ההסבר. טוב, זה הסבר שאני לא מסביר לעצמי. ברור, כי אתה פחד, כי אתה לא רוצה להכיר בכך. לא. אני יודע שבדיוק חשבתי על X ונתקלתי במשהו ו... לא מה גרם לך לחשוב על X? מה גרם לך לחשוב על X? הבעיות שישנן. הבעיות שישנן, משהו מטריד. טוב, בקיצור, למה אתה לא שואל אולי יש פה מפלצת? כי אתה אומר למה שאני חושב שיש, נכון? כן. אוקיי, ולמה אתה חושב שיש קשר בין גוף לנפש? לפעמים אם אני מרגיש לא טוב, אז זה משפיע עליי גופנית. זאת אומרת, אני רואה איזושהי קורלציה. אם אני מרגיש לא טוב? מבחינה נפשית. אז אני רואה שיש השפעה. מה אתה רואה? שיש השפעה על בריאות הגוף, יש קשר. אתה רואה שיש השפעה? כן. מה זה השפעה? מרגיש, אני מרגיש. לא, מה זה השפעה? שמשהו גורם למשהו. אתה ראית שזה גרם לזה? לא, אבל אני שם לב שיש איזושהי קורלציה בין הדברים. אני גם רואה את זה אצל הרבה אנשים אחרים. אבל זה הפוך, במצב הפוך, כן, הכל יהיה. יכול להיות, גם הפוך הוא אומר שאולי אתה לא מרגיש טוב, ולכן אין לך מצב רוח. לא. אולי כן. לא. לא, אני בדרך כלל מרגיש טוב מאוד. אז מה שמתברר שכל פעם שאתה מתחיל שיורד לך מצב רוח, זה בגלל שהגוף קולט שהוא הולך להיות חולה. לא, אני חושב שזה לא... אחד הסימנים אפילו לדעת שאתה הולך להיות חולה, זה לפי זה שמתחיל לרדת לך מצב רוח. מה ההוכחה? בדרך כלל אחרי שאתה יורד לך מצב רוח, אתה נהיה חולה, זה כאילו סימן מקדים. זאת אומרת שהגוף כבר קולט שאתה הולך להיות חולה, ואז הוא שם חוסר מצב רוח. סתם, אבל זה לא משנה, זה היה רק רציתי להפוך את זה, בסדר? אבל תסתכל. מההתחלה, מה ראית, עובדתית, מה ראית? כן, אני רואה את זה אצל אנשים אחרים. אתה רואה שאין להם מצב רוח, ואתה רואה שהם נהיים חולים? כן. איך אתה רואה שאין להם מצב רוח? לא, אני מרגיש את זה, אני רואה את זה. אתה מתכוון להגיד שלך לפעמים אין מצב רוח לאדם. לא, אני רואה עם אנשים אחרים. אתה רואה שאין להם מצב רוח? כן. איך אפשר לראות למישהו שאין להם מצב רוח? אתה רואה את הפנים שלו, את הצורת דיבור, את התחושות שלו. לך הוא נראה בלי מצב רוח. לי, רק לי. אז למה שמעת, אז לך, אתה חושב שהוא בלי מצב רוח, או אז אתה חושב שהוא חולה? אני חושב, ואז אני רואה אחרי כמה יום, אולי אם הוא לא מופיע לעבודה, אני חולה. משהו כזה. זה סיבה אחרת בכלל.
יכול להיות. זה מזכיר. אבל אם אני מסתכל... אז אתה לא ראית שהוא חולה. אתה לא ראית שהוא חולה. אתה ראית שהוא העמיד פנים ואז הוא שיחק אותה חולה. בדיוק. כשאני עובד ומשהו לא מצליח לי בעיניי בעבודה, אז אני עושה את עצמי כאילו אין לי מצב רוח, אז אני מת להיות חולה, כאילו יש קשר. אז אני אומר, אתה רואה? בגלל שאני מצב רוח אני חולה. אבל סתם המצאתי את זה. אני אתן לך דוגמה. כשהייתי חייל, פעם אחת, אמרתי שאני לא חוזר לבסיס. ואמרתי, אני עכשיו, יש לי חום, הייתי בסדר, והלכתי להיבדק במרפאה, אתה יודע, לפני שאני זה, אמרתי, יש לי חום, יש לי חום, ממדדה לי, היה לי חום. אמרה לי, קח פתק, לך הביתה. אמרתי, קבעתי והשפעתי על עצמי שיהיה לי חום. כי מאוד רצית. מאוד רצית. נכון, אתה זוכר, אתה זוכר, אתה זוכר גם את המקרה שהיית מאוד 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 חולה ומאוד רצית להיות בריא ואמרת אין, אני אין לי חום, אין לי חום ומדדת ולא היה חום, אתה זוכר את המקרה הזה? לא, אין מקרה כזה, אבל יש... זה לא קרה. זה, לא, אבל יש גם השפעה. יש השפעה, בקיצור זה אומר שיש לך... לא, למה? אבל אם יש השפעה, זה גם צריך להיות הפוך. נכון. כשאתה תהיה חולה, ואז אתה תגיד אין, אין לי חום, אין לי חום, ויבדקו ולא יהיה חום. בוודאי. אז למה זה לא קרה הפוך? אתה זוכר גם מקרים הפוכים? אני זוכר מקרים שהרגשתי שאני כאילו הולך להיות חולה. לא, אתה זוכר מקרים, שנייה, שרצית באותו יום ללכת מהבסיס, אתה מאוד מאוד רצית את זה, נכון? מאוד היית נחוש, אמרת, יש לי חום, אני לא אהיה פה, נכון? מאוד. לא, לא קרה לי. לא, באותו יום, שמדדו לך את החום, מה שסיפרת עכשיו. לכיוון הזה, כן. לא, לכיוון הזה עכשיו, שרצית שיהיה לך חום, אמרת, אין, יש לי חום, אני... היה לי חום. היית נחוש. יפה, אבל אתה רוצה להגיד לי שאף פעם לא קרה לך שהיית חולה ושרצית להיות בריא יותר ממה שרצית באותו יום לא להיות בבסיס? לא, זה לא קשור לבסיס. בכיוון הזה כן. גם, אם אני אומר... האם קרה לך מקרים שרצית להיות בריא יותר ממה שבאותו יום רצית להיות חולה? כן. הגיוני, נכון? בוודאי. אז איך זה שבאותו יום לא היית בריא למרות שמאוד מאוד רצית להיות בריא? לא, דווקא זה היה עובד לכיוון הזה, גם כן. באמת? רציתי להיות בריא ו... כשהיית חולה? כן. היית חולה עם 40 חום? לא, עד כדי כך, לא במקרים כאלה. מה זה לא עד כדי כך? מה ההבדל? אתה מתכוון, אז רגע, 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 כשאימא דדה לך חום, כמה חום היה לך? 38.5? 38. הוא אכל גיר לפני השחר. מה? 38. זה 38, זה... לא, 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 שום גיר, שום סיגריות, שום... הוא מתכחש אחרי. כן, הוא מכיר את זה בעצם. אל תדאג, לא דמיית. איך? לא דמיית, אתה יכול לחשוף טוב. לא, מה אני רוצה לציין בזה? שיש קשר בין הרגשה הנפשית לבריאות. קשה לעזור לך, למה קשה לעזור לך? לא יודע. אתה אומר, יש קשר, נראה לי שיש קשר. יש קשר, הוכחה שיש קשר. נראה לי שיש קשר, זה כאילו איזושהי הוכחה ש... לפי הזאת לא הבנתי את ההוכחה, מה ההוכחה? ההוכחה אומרת שיש, לפי החוויה הזאת... אתה מסביר לי מה ההוכחה אומרת? או מהי ההוכחה? הבדל בין ההוכחה אומרת לבין מה היא יכולה. לא, מה ההוכחה? מי אמר שיש קשר? לא הבנתי עדיין. יש איזשהו מניע ויש תוצאה. איפה ראית אבל שזה תוצאה של זה? החלטה. כן. נפשית, מחשבתי שלי, גרמה לאיזושהי תוצאה פיזית. כמה פעם שרצית שירד גשם? וירד גשם אחר כך? אוקיי, קרה פעם שרצית שהפסיק הגשם, הוא הפסיק אחר כך? גם. אף פעם לא קרה. לא. לא, ברצינות. אף פעם לא נסעת בכביש או משהו, אמרת לבד שיפסק הגשם או משהו כזה, והפסיק? אולי, אבל לא זכור לי. אולי. מה, אתה מצטנע? אתה יודע כמה אנשים שקרה להם? לא קרה להם, ואני גם לא רואה קשר. זאת אומרת, אם הייתי חושב שיש את היכולת הזו, אז באמת זה היה נתפס לי... היית מתחיל לשים לזה להם. בדיוק. אבל תראי לשים לזה להם. יש הרבה מקרים שאתה אומר, הלוואי שיפסל את זה, שמו נפסק. אוקיי. נלך עכשיו לרחוב הקראי, תפוס אנשים שולחים ברחוב, איזה שולחים עם מטריה, צא אותם. כמה פעמים קרה שלא רציתי שירד דשם, הוא נפסק. יעבדו לך הרבה מקרים. נגידו, בטח. נו, מה זה אומר? שיש קשר בין דשם, רצו שיפסל את דשם, דשם נפסק? לא. אולי יש, הוא מוכחה, הנה, עובדה. אני לא יודע, אני לא יודע להגיד אם יש או אין. אולי זה סתם מקרה, אולי... באמת יש קשר. זה יכול להיות, אבל זה, הנה הוא רצה שיפסק ונפסק דשם. אני אומר, יכול להיות שזה יש. אבל רואים את הקשר, מה אמר יכול להיות? רואים את הקשר. הוא רצה שיפסק, נפסק, יש קשר. נכון, אבל אני לא מאמין שיש קשר בין המחשבה הזאת. ממש להאמין בזה, ממש להאמין בזה, זה עובדות. א', זה לא אמונה, זה עובדות.
עובדה, בסדר. אבל אני לא חושב שזה אחד משפיע על השני. קרה פעם, נגיד, שנסעת בכביש, ורצית שהרמזור יהיה ירוק, הוא נהיה ירוק בדיוק ככה שעברת אותך לפני אדום. כן. מה גרם לזה לקרות לדעתך? הטיימינג של הרמזור. בדיוק באתי בטיימינג. עובדות, עובדות, עובדות. מאוד רצית, אמרת, אין, אני משיג את הרמזור הזה. כן. אתה נחוש, אמרת, אני משיג אותו, והשגת אותו, ואיך שצאת מהצומת נהיה אדום. יכול להיות כזה במקרה? כן. נו, איך תסביר את זה? שוב, זה עניין של צירוף מקרים. אז אולי גם אצלך הצירוף מקרים? לא, אני חושב שלא. אני מבין שאתה חושב שאלה, שאלה למה? למה? אני חושב ש... תראה, קרה זה מתוך זה שאתה קורא, אתה לומד, אתה שומע. אז הנה, עכשיו אתה לומד ושומע וחש שיש קשר בין הגשם אליך. לא, זה אין קשר. אתה לא שומע את זה, אתה לא קורא את זה. הנה, עכשיו אתה קורא, הנה, עכשיו אתה קורא. איפה אני קורא? הנה, אני מבין בספר להיות אלוהים. כתוב שאתה מחליט אם ירד גשם או לא. בסדר, אני עוד לא קראתי את הספר הזה. אז הנה, תתחיל לקרוא. אוקיי, אז מה הטענה שלך? שאין קשר או אני אספק בקשר הזה? מה הכיוון? לא, אני שאלתי בסך הכל, אני מנסה להבין, אתה מניח, הנחת יסוד, בוא תבדוק מי אמר שהיא נכונה. איך בודקים? בוא נראה מה העובדות קודם כל. קודם כל בוא נבדיל בין עובדות לפירושים. אוקיי. אלא, מה העובדת? מה הפירוש? מה ראית? מה פירשת ומה הבנת שקרה? יש מה קרה ויש מה פירשת מזה שקרה. אוקיי, מה שקרה זה, יש, יש נניח לי דאגות ותחושות לא טובות, אני מקסים לגבי X, Y, Z, ואז למחרת, או באותו יום, אני יודע. או לפעמים אפילו אחרי יומיים ככה. אולי אפילו אחרי יומיים. לא, ואם זה לא אחרי יומיים, אני אומר לך, לפחות בטווח של שנה מאותו יום אתה בטוח עולה. נכון? לא. אוקיי. לא, זה לא קורה אחרי שנה וזה לא קורה אחרי שנתיים. יש איזשהו קשר, בסדר. ברור, אני גם אומר לך שלפעמים גם בטווח של שנה אתה יכול, אתה יודע. תדע לך שיש לפעמים אנשים שעוברים איזה אסון, ורק בטווח של שנה זה מתגלה. אתה מכיר מקרים כאלה, תופעות כאלה? כן. אז יש לו מקרים כאלה שמיים נגיד חושב מחשבות שליליות, אז בטווח של שנה נגיד הוא נהיה חולה. כן, יכול להיות. נכון. אבל הדחיפות של המקרה והמרחק בין ה-X ל-Y קרוב מדי. זאת אומרת, יש סיכוי טוב מי שיש... מי אומר את זה? מי אומר? אז יש סיכוי טוב שיש קשר בין ה-X ל-Y. יש סיכוי טוב. כן, זה ככה אני מפרש את זה. אם תמלא לוטו ותזכה בלוטו, זה כמו שאתה יודע את המספרים. זאת אומרת, יש לך יכולת לידיעה את המספרים, או שבמקרה זה חייתה? לא. אבל מה הסיכוי שאתה תדע את המספרים? קלוש, נכון? ובכל זאת תדעת אותם, אז אולי זו הוכחה שאתה יודע את המספרים. לא, זה לא הוכחה. אבל אם אני מסתכל על מקרים X, Y, X, Y. שמה קרה בהם? שזה אומר, תמיד שקורה X בא אחריו Y. אבל זה תמיד שקורה X בא אחריו Y? לא תמיד, אבל... מה הגדרה של תמיד ומה הגדרה של אחריו? ההגדרה של תמיד זה כל הזמן זה קורה, אבל... אבל זה כל הזמן קורה אצלך? לא, לא, זה לא קורה. סמת לב, בין זה, אבל... אני חושב שזה ב-9 מתוך 10 מקרים, זה קורה. 9 מתוך 10 מקרים שאין לך מצב רוח, אתה נהיה חולה? נניח. למה נניח? מה אצלך קורה? פחות. זה לא 9 מתוך 10. מה היחסיות? מה היחסיות? 3 ל-10. 3 ל-10 זה כבר לא טוב. אבל אני אצלך דוגמה, 7 ל-10. 7 פעמים שאין לך מצב רוח, אתה נהיה חולה, היית צריך להיות הרבה חולה. לא, זה לא אומר. אני חושב שאני 7, זה קורה לי ב7 שנים, כן? 7 מקרים מתוך, זה קורה לי בפעם בשנה. פעם בשנה זה קורה, מתוך 10 שנים, 7 פעמים, כל שנה קרה לי שאם אני מרגיש לא טוב. עוד פעם. 10 שנים תיקח. קחת 10 שנים. כל שנה, נניח זה קורה לי פעם אחת. פעם אחת בעשר שנים, פעם אחת בשנה. פעם אחת בשנה. 7 שנים מתוך 10, אני מרגיש שהבריאות שלי יורדת. לא נהיה חולה, אבל אני מרגיש שזה השפעה. אתה אומר, אתה גם לא באמת נהיה חולה, אתה רק חושב שאתה נהיה חולה. גם חולה זה 40 חום יכול להיות, אני נהיה חולה זה... 38. 38, צורך העניין. אז אתה אומר שלפעמים פעם בשנה אתה מרגיש רע, ואז לפעמים אתה אחר כך נהיה 38. לא לפעמים, נניח, פעם בשנה אני מרגיש. היא לא טוב,
אוקיי, ונניח 30. לא טוב בתחושה הכללית, כאילו, ברוח. כן, ואז אני מרגיש גופנית ירידה. מרגיש ירידה. כן. אבל אני מרגיש. כן. זה לא מדהים. 80 מעלות, אני... אתה מודד את החום וזה, או... לא, האמת היא, האמת היא, אני לא חולה, בסדר? אני גם אין לי... בסדר? כבר לא חליתי המון ש... בסדר. למרות כל המצב. אבל יש לי ירידה, כאילו... אני מרגיש ירידה גופנית, מסוים. וזה קשור. טוב, אתה מרגיש ירידה גופנית גם בגלל הגיל. אה? אתה מרגיש ירידה גופנית גם בגלל הגיל. לא, אני... לא, לא, לא. לא בגלל, לא אני... איך אתה יודע שזה לא בגלל הגיל? יותר הגיוני שבגלל הגיל אתה מרגיש ירידה מסוימת מאשר בגלל שאתה מצב רוח. צריך להניע 38 מעלות, בסדר? כאילו... אתה פעם אחרונה שמדדת חומר אחרי 38. האם זה 38 באחד? לא, לא, לא. צריך 76. אתה פעם אחרונה שמדדת חום, אחרי 38. לא, אני אומר נניח, כי אני לא... למה נניח? אבל בוא נבדוק מה העובדות. לא מדדתי אולי, לא יודע, 7 שנים לא מדדתי, אני לא זוכר. אבל אני מרגיש כאילו איזושהי ירידה מסוימת. מסוימת. מרגיש כאילו ומסוימת. לא, פה נניח אני מרגיש פה לחץ. לחץ בכתפיים. זה בגלל שלא ישבת ליד המחשב, נכון? זה הכל. שישב מתחת למזגן. נכון, מאוד פשוט, ישבת מתחת למזגן. קצת מסאז' זה. אני עושה. נו. אבל יש, יש קשר, ככה אני מרגיש שיש את הקשר. כן, זה שאתה מרגיש שיש קשר, הבנתי. אז לא הבנתי למה. להוכיח לך שזה גורם לזה, זה גורם לזה. אתה לא צריך להוכיח לי, אתה צריך להוכיח, תקשיב, אתה רצית, תקשיב. אתה שאלת איך אפשר להיפטר מהקשר, נכון? להקטין אותה, להקטין. כדי להקטין את הקשר, צריך להבין מהו הקשר. אם מישהו אומר לך, יש לי בעיה במכונה, אני צריך לפתור אותה, אתה אומר לו, מה הבעיה? אומר לך, טוב, בוא נניח שיש איזה בעיה, איך נפתור אותה? אתה אומר לו, אני אבל צריך לדעת מה הבעיה, אני יכול להגיד איך נפתור אותה בלי לדעת מה הבעיה. אז אתה אומר, לא, לא, אבל אני מניח שיש איזה בעיה, בוא נראה איך פותרים אותה. אוקיי, אז אני... תראה לי קשר, תראה לי, הנה קשר, בוא נהיה לדבר, פה יש קשר, איך אני פותר את זה? אוקיי, אני לא יודע להוכיח שיש קשר. בוא נניח שיש קשר, בסדר? בוא נניח שחצי ממנו מחויב וחצי אפשרי. עכשיו, אתה שואל אותי, איך נפתרים מהקשר? אבל אני לא יודע אם זה מחויב אפשרי. צריך לתת מקרה, להגיד, הנה, יש לי פה מקרה, מקרים, שמראים לי שיש קשר, מה אני עושה עם זה? אוקיי, אני לא יכול להוכיח שיש קשר. לא יכול להוכיח שזה גרם לזה. אבל הסמיכות של הדברים גורמת לי להסיק שיש איזשהו קשר, אבל להוכיח שזה גרם לזה, אני לא יכול להוכיח. קודם כל עובדתית, מה לגבי סמיכות המקרה? מה ראית? כשיש ירידה במצב רוח, יש ירידה במצב הבריאות הגופני. זה הסמיכות שלנו. זה כן. משהו שראית אצלך? כן. גורם לחום כאילו, או גורם למשהו? לא, לא חום. אם זה לא משהו אחר, זה כאילו אתה בריא, רק אתה חושב שאתה בריא. לא, תראה, אם נגיד היית סופרמן, נגיד היית סופרמן, נגיד. מה זה? סופרמן. מה זה? אני לא יודע איזה דבר. בסרט? שואף כזה? כן, בדיוק. שואף, אם היית סופרמן, אין לך מצב רוח באיזה יום. אז יגידו לך, לך תרים משהו, אין לך כוח, נכון? אבל אין לך כוח או אין לך חשק? לא יודע, אני... יכול להיות שיש חשק, אבל... מה אתה חושב? אם זה סופרמן, צריך להיות לו כל הזמן חשק וכוח. אם זה סופרמן. אתה, בוא ניקח אותך. אני סופרמן? לא, בוא ניקח אותך כדוגמה, נגיד שיש לך כוח להרים משהו. ואז יום אחד פתאום לא לך מצב רוח בגלל איזה סיבה. אגיד לך, תעשה את זה, אין לי כוח, נכון? אין לי כוח פיזי, נכון? אבל אם פתאום יאיימו עליך או משהו, אתה יהיה לך כוח, נכון? אבל איפה הכוח היה לפני שנייה? אמרת, אבל שאין לך כוח. נכון, יש קשר בין ה... לא, זה מראה שאין קשר. לא... זה מראה שאין קשר. לא. זה מראה שזה שלא לך כוח, זה לא באמת בגלל שלא לך כוח. אתה פשוט לא רצית, אז קראת לזה אין לי כוח. זה כמו תירוץ, אני לא יכול. אתה לא באמת לא יכול, פשוט אתה לא רוצה. אם יבואו ויאיימו עליי עם אקדח ונראה שזה סכנת חיים, יכול להיות שהגוף שלי יגיד, אבל זה לא נכון, יש דברים שאם אתה לא יכול, אתה לא יכול. אם יכולתי להרים את זה מקודם ועכשיו אני לא... נכון, ואם לא יכולת מקודם, אבל לא תוכל עכשיו, נכון? זה גם נכון. תוכל קצת יותר נניח, אבל כי מקודם יכולת. אוקיי. אז למה עכשיו פתאום אתה יכול ומקודם לא יכולת? כי מקודם לא היה לך מצב רוח, זה הכל. לא שכן, או שלא. למה? זה עובדה אבל. זה לא אומר. עובדה שמה? שמקודם יכולתי ועכשיו אני לא יכול? יש תמיד בפרסמות של החדרי כושר,
אחד מהפרסומות של הספורט, שמראים לך ככה, אומרים לך, מראים לך כאילו, אומרים לך נגיד איך אתה נגיד נראה, כאילו בחדר כושר, ואז אומרים, ואז נכנסת בחורה ואיך אתה נראה. ופתאום כשהבחורה נכנסת, פתאום אתה יש לך כוח. מאיפה לך כוח? לא אמרת שאתה עייף. אתה מבין? אבל מתברר שיש לך עוד כוח, רק קודם לך חשק. אוקיי, הבנתי. נו, אז מה זה אומר? מה זה אומר? מה זה אומר? זה אומר... אבל אם היה לך כוח גם קודם, אין לך כוח גם עכשיו, אתה לא פתאום יכול להרים אלף כאילו. זה דווקא אומר שיש קשר בין ההרגשה הנפשית, קרא זה לעוצמה הגופנית, להרגשה הפיזית שלך, אבל העוצמה הפיזית. אם יש משהו, תראה, אתה מסוגל להרים את יד ימין? כן. באמת? כן, ככה זה נראה לי. אז למה לא הרמת אותה קודם? כי לא... למה לא הרמת אותה יותר גבוה? כי לא אמרת לי. אז מה? ביקשת שאני ארים. אתה יכול להרים אותה, אז למה לא הרמת אותה? אני יכול להרים אותה נניח עד התקרה. אז למה, לא, למה אתה לא מרים אותה לתקרה? כי לא הייתה בכוונתי לעשות את זה. לא אבל אתה יכול או לא יכול? אני יכול. אז אם אתה יכול, למה אתה לא עושה את זה? כי לא תמיד מה שאני יכול אני עושה. איך זה יכול להיות? זה תלוי ברצון שלי. אז אתה יכול לעשות משהו שאתה לא רוצה לעשות אותו? אני יכול לעשות משהו, כן. אתה יכול לעשות משהו שאתה לא רוצה? או שאם אתה לא רוצה, אתה לא יכול. אם אני לא רוצה, אז אני לא אעשה את זה. אם אני לא רוצה, ואני יכול לעשות, ואני יודע שאני יכול לעשות את זה, אז אני אעשה את זה ברגע שאני רוצה. ואם אתה לא רוצה? אז אני לא עושה את זה. זאת אומרת, יכול להיות שיש לך את היכולת התיאורטית. זאת אומרת, אם אני ארצה, אני אוכל, אבל אם אני לא רוצה, אז אני לא יכול לעשות משהו שאני לא רוצה. יש פוטנציאל. נכון? כן. זאת אומרת, שלפעמים התחושה של חוסר היכולת היא בעצם ביטוי של חוסר רצון. גם זה קיים לפעמים. נכון. זאת אומרת, שאתה לא באמת לא יכול, אתה פשוט לא רוצה. נכון, מסכים. כמה פעמים אמרת למישהו, אני לא יכול, וזה היה לא רוצה. הרבה. יפה. אבל אדמי. אז אולי, אז אולי כשאתה מרגיש ירידה, חולשה פיזית, זה בעצם ביטוי לאין לי חשק לעשות דברים. אתה מבין מה אמרתי? יכול להיות. כן, אני מבין, אבל יכול להיות. זה לא שאתה אומר, שאלה לך מצב רוח, ובאמת מדיד, פיזית, פתאום אין לך חולה. זה, אני מסכים איתך. אתה אומר, גם שתחושת חולשה. כן. ולכל שתחושת חולשה מבטא תחושת עייפות נפשית, אי רצון, חוסר מוטיבציה, חוסר חשק. גם יכול להיות. גם יכול להיות. אבל זה אבל שיש לא, קשר... אבל אז, לא, אבל אז אומר שאין קשר. זה, אבל אז יש קשר בדיוק כמו שלהגיד שאם אתה לא יכול לעשות את משהו שאתה לא רוצה. כי זה נכון, זה אנחנו אומרים. אתה לא יכול לעשות משהו שאתה לא רוצה, זה נכון. Okay. אבל לא הבריאות הפיזית שלך נפגעה, פשוט אין לך חשק לעשות דברים. גם זה יכול להיות. אבל זה לא... הוכחה שאם קורה א' ובעקבותיו ב'. אז אני עוד לא הבנתי איפה המקרה שראית שזה כן יש קשר. לא ראיתי, אני לא יכול להוכיח, אבל שיש קשר ממש. אבל איפה ראית, איפה, סמיכות של מה למה? סמיכות של אורך המצב רוח, ורק כך מה, ורק כך לא הולך חשק לעשות דברים, ואז אמרת אני לא יכול לעשות אותם? לא עשיתי דברים נניח. אובייקטיבית לא, אתה יודע מה זה אומר שיש קשר? זה אומר שאני אתן לך מצב רוח. אז, לא יודע מה, מאיימים עליך, אומרים חיים לא, אנחנו נהרוג אותך, ובכל זאת אין לך כוח להרים. וואלה, באמת פיזית, או נגיד בודקים את השריר, ורואים פיזית, הנה, השריר שלו ירד, אין קטן, העובי הצטמצם, לא יודע, והנה יש קשר. אבל יש מצב שיכול להיות, נגיד, שאין לך מצב רוח, ואפילו יאיימו עליך, תרים משהו ואתה לא תרים, כי אתה אומר, לא אכפת לי למות, נגיד, אבל זה לא בגלל שאין לך כוח, זה בגלל שפתאום יבשרו לך בשורה טובה, פתאום יש לך כוח. מאיפה בא הכוח? אבל הברות, אם היו בודקים את הכוח הפיזי, זה אותו כוח פיזי באופן אובייקטיבי, רק שאין לך רצון. יכול להיות. אני לא אבל תחשוב מה האמת, רגע, אבל בוא תבדוק האמת? את האמת, בוא תבדוק את האמת. האמת היא שבאמת היה לך פחות כוח, או שהיה לך פחות חשק. לא יודע להגיד לך שזה יקרה, אני אשאל את עצמי האמת. ועכשיו אין לך שום אינדיקציה, כאילו אין לך שום מקרה שאתה זוכר. אתה חושב שיש אולי קשר בין גוף לנפש? שיש קשר? אתה חושב שיש קשר? למה אתה חושב שיש קשר? זכור לך מקרה שראית קשר? או שראית משהו שנראה לקשר או מסמן לקשר? המקרים האלו שאני מדבר עליהם, שיש לך... אני לא הבנתי מהם.
שיש סמיכות בין ירידת מצב רוח לבין ירידת המצב הגופני. אבל איפה ראית ירידת מצב גופני? באיזה צורה ניחש את זה? כן, מי אמר שזה ירידת מצב? תראה, עובדתית, כל מי שלא רוצה לעשות משהו לא עושה אותו, נכון? אז מה זה אומר? שמי שלא רוצה אין לו יכולת? לא, זה לא עובד. אם ילד אומר לך, אני לא יכול לאכול. למה? הוא לא רוצה לאכול. אז מה המסקנה? שכל פעם שהוא עצבני הוא לא יכול לאכול? אבל הנה הוכחה, כל פעם שהוא עצבני הוא אומר שהוא לא יכול לאכול. עובדה שהוא לא אוכל, מה זה אומר? הוא יכול לאכול, הוא רק לא רוצה לאכול. עכשיו אצלך אין מצב רוח, ואז יש לך תחושת עייפות נגיד. לא תחושת עייפות, תחושת ירידה במה אמרת? מצב הגופני. כן, השאלה האם באמת, באופן מדיד, מדעי, במרכאות, היה לך ירידה במצב הגופני, או שפשוט לא היה לך מצב רוח באותו לעבוד, אמרת וואלה אני מרגיש חלש, אז בוא נגיד שזה בגלל שאני מצב רוח. לא, לא מדיד, אני לא יכול להגיד שזה מדיד, אני לא יכול למדוד את זה. אם זה לא מדיד, אז למה אתה חושב שיש קשר? לא, האם לא יותר פשוט לומר ש... תראה, אתה מבין מה הבעיה בלומר שיש קשר? כי אם יש קשר אז הוא מיסטי, אתה מסכים איתי? אם יש קשר אז הוא מיסטי, נכון? אז האם לא יותר פשוט לומר שאתה לא עשית את זה כי לא רצית את זה? לעשות את זה וזהו? אי אפשר להגיד שפשוט לא לך חשק לעשות דברים? אז הרגשת חולשה, אבל זה לא בגלל שהיית חלש, פשוט לא אחר חשק. גם את זה אפשר לומר. גם את זה אפשר לומר. מה יותר הגיוני? אם היית צריך להאמר על מה האמת, לא על מה בא לך שיהיה האמת. הגיוני כנראה שירידת החשק, הרצון. למה זה יותר הגיוני? עובדתית לא השתנה בגוף כלום, זה אותו גוף. עובדתית הגוף הוא אותו גוף. כן, אבל אם בן אדם נניח, יש לו פתאום מחלה, פתאום יש לו שפעת בעקבות מצב רוח, שזה לא ירידה, זה שינוי בגוף. אתה יודע שאפילו אין קשר בין רוב התרופות שאתה לוקח נגד שפעת לאם יש לך או אין לך שפעת? אפילו תרופות שאתה לוקח, אפילו מבחינה מדעית אין קשר בין רוב התרופות לשפעת. לא יודע, מבחינה מדעית. תפתור את זה, תשאל, אתה רופא. מה זאת אומרת, אין קשר? יש הרבה תרופות שלוקחים לחיזוק המערכת הגופנית וזה, וזה לא עוזר בכלום, כאילו. אתה רק מאמין בזה, אבל זה לא עוזר. חיסונים של שפעת? עובדתית, לא, לא אמרתי חיסונים, עובדתית. כל מיני ויטמינים, כל מיני תוספים, כל מיני כאלה, שאתה לוקח כאילו כדי להתרפא משפעת וזה, וזה לא באמת עוזר. כאילו, מדעית זה לא עוזר. אוקיי, והחיסונים נגד שפעת? אני לא יודע, אם אמרו שזה, אני לא יודע, לא נכנס לזה, לא בדעתי. אבל אני אומר, אפילו בתרופות לא תמיד יש קשר. אתה אומר לי, בוא נגיד שיש קשר בין המחשבות לבריאות. כן, יכול להיות שיש קשר בין המחשבה לבריאות. יכול להיות שיש קשר, יכול להיות, המילה יכול להיות מכניסה בתוכה הרבה דברים. השאלה, מה ההיגיון? ההיגיון אומר... איפה ראית קשר? ראית מישהו בלי מצב רוח ואיך שהוא נהיה בלי מצב רוח, קיבל שפעת? לא ראית אנשים בקיץ שיש להם מצב רוח והם בלי שפעת, או אנשים בחורף שיש להם מצב רוח והם עם שפעת? כל האפשרויות האלו... נו, אז מה, נתעלה בכל האפשרויות, פשוט נגיד שיש קשר? בוא נגיד אם אני חש את זה כלפי עצמי. מה אתה חש כלפי עצמך? את הסמיכות של המקרים האלו, חוסר מצב רוח, אם... ובקיץ, כשיש לך חוסר מצב רוח, אתה גם נהיה חולה שפעת. בחורף אתה נהיה חולה שפעת רק כשאין לך מצב רוח. לא קורה איזה ימים שיש לך המון מצב רוח ואתה חולה שפעת, ואתה אומר איזה חבל, זה דפק איזה תוכניות, כמה מצב רוח היה לי? לא קרה כזה מקרה? זאת אומרת איך בא לי לעשות דברים, זאת אומרת איך בא לי לעשות דברים, איך פתאום השפעת הזה דפקה את הכל. היית בשיא המצב רוח ואני אתה חולה. אתה לא מכיר מקרים כאלה? לא מכיר, אחרים, אני לא יודע מה. לא שמעת על אנשים חולים שאמרו לך בדיוק היה לי תוכניות ועכשיו המחלה דפקה לי, זה היה בשיא המצב רוח, הוא רצה והוא תכנן וזה וזה וזה, הוא הכי אופטימי, פני החולה. בסדר, אז יש מקרה כזה. אתה אומר, זה יוצא מן הכלל. כן. אבל אם אנחנו רואים שאין קשר, אבל אם בדרך כלל זה לא מחויב, למה שנגיד שיש קשר? אז זה העניין, זה בדרך כלל, אוקיי, זה אפשרי. זה לא מחויב. אם היית אלוהים. אני לא יודע מה זה, נניח. כל יכול. אם היית אחראי ליצור עולם, עכשיו אומרים לך תברא עולם. כן. ועולם מאפס, אתה בורא עולם מאפס, אתה לא מחויב לשום חוקים. היית עושה שיהיה קשר בין גוף לנפש או לא? הייתי עושה. יפה. מה אני שאלתי אותו? שאלתי אותו בעצם שאלה דרך של הרי. שאלתי אותו, מה אתה חושב שהיותר טוב, שיהיה קשר או שלא? הוא נאחז בזה שיש קשר.
למה הוא נלחם בזה שיש קשר? כי זה גורם לו לחשוב שיותר טוב להגיד שיש קשר. איך, שמים לי לשאול אותו, תגיד, אתה חושב שזה יותר טוב להגיד שיש קשר? אז הוא אמר לי, לא, כי הוא לא רוצה לחשוף שהוא חושב את זה. אז הוא אמר, תגיד לי, ואם היית עולה, מה היית מתכנן? הייתי מתכנן ככה, זאת אומרת שאתה חושב שעדיף שיהיה ככה. זאת אומרת שיש לך אינטרס סמוי לחשוב שעדיף שזה... בשביל המשחק, כן. בשביל המשחק. למה אם היית אלוהים, היית מעדיף ליצור עולם שיש בו קשר בין גוף לנפש? בשביל המשחק של האנשים, שתרגישו, צחקו, כי אחרת הם משעמם. אם אין קשר זה משעמם, ואם יש קשר זה לא משעמם. כן. אוקיי, זאת אומרת שאתה חושב, זאת אומרת שהמחשבה שלך, זאת אומרת שאתה חושב שאם יש קשר בין גוף לנפש זה מעניין, ואם לא פחות מעניין. זאת אומרת שיש לך אינטרס לחשוב שיש קשר, נכון? כן. באמת? עכשיו בוא נניח שאין לך את האינטרס הזה. אוקיי, אז אין לי את האינטרס. אין, תתקר לך מה האינטרס. עכשיו, אתה חושב מצד האמת, מצד העובדות, נראה שיש קשר? אנשים חולים רק כשאין להם מצב רוח, לא. והם בריאים רק כשיש להם מצב רוח? לא. לא. אז למה שנגיד שיש קשר? שמעת פעם על הסרט הסוד? קראתי את הספר. מזכיר את הגשש. קראת את הספר? כן. משהו, כן. קראת שם שאם מישהו רוצה משהו ויקום וזה? כן, כן. אני יודע כמה פעמים אנשים רצו וזה לא קרה, וכמה פעמים לא רצו וזה כן קרה? כן, בטוח, הרבה יותר. אם זה היה נכון, מה שאומרים בסרט הסוד, אז למה הוא צריך לכתוב את הספר? שב בבית, תחשוב חזק חזק כשאתה רוצה את מה שאתה רוצה שיקרה כשתכתוב את הספר, וזה יקרה בלי שתכתוב את הספר. אם בכל מקרה אתה צריך לכתוב את הספר, אז למה אתה צריך לחשוב? תכתוב, וזהו, בלי לחשוב, גם אם לא תרצה זה יקרה. אוקיי, אז אני עכשיו... השאלה מה האמת, מה האמת? מה האמת? אני לא שאתה יודע. לא, אז בוא נבדוק את העובדות, בוא נראה עובדות, עובדתית. העובדות הוא שאתה... זה לא אוכל לחשוב לעשות קשר. זה מה שאמרנו עכשיו, שלא אוכל לעשות קשר. נוח לי בגלל שאולי קיבלתי את ה... דעות האלו מאיזשהו מקום. אתה מאמין לכל מה שקיבלת דעות? לא, לא מאמין. אז למה דווקא את הדעות האלה? בגלל שאתה אולי רואה סמיכות. מי זה אני? אני רואה סמיכות? אני רואה סמיכות. בין א' לב', אבל אתה גם רואה חוסר סמיכות. תגיד לי, פעם שיחקת שש בש? כן. ראיתי שאחרי שזרקת שש שש יצא אחד שתיים? קרה פעם? יכול להיות. אולי זה בגלל זה. אבל לפעמים שאתה... מתחיל, כשאתה חולה, אתה דווקא מצב רוח, כשאתה לא צריך ללכת לעבודה, מטפלים לך, זה דווקא הפוך, המצב רוח טוב, אבל אתה חולה. אז בואו ננסה להסיק איזו מסקנה על מה שדיברנו. רגע, אני שאלתי שאלה, אמרת שאתה רואה מקרים. כן. אתה אומר, אבל יש בשש בש, אתה גם יכול לראות, אני זורק קובייה ועוצה מספר, זה אומר שזה יש מקרים, או שאתה אומר לא, אבל באופן יחסי לאחרים, זה לא... לא, לא, אם זה קובייה, אז אין קשר, זה אקראי לגמרי. אם זה קוביות או משהו, אבל בגלל שאני חושב שיש קשר... מה? קובר, אם זה אקראי, אין קשר, אבל אם אני חושב שיש קשר, אז בוא נגיד שיש קשר. לא הבנתי אותך. כן, זה בעצם מה שאני אומר. אבל מה זה אומר? כאילו, זה לא אומר כלום. כלומר, שם זה אקראי, אז אין קשר. אבל פה, אם אני חושב שיש קשר, אז אם זה קרה, בוא נגיד שיש קשר. אבל למה אתה חושב שיש קשר מלכתחילה? למה אני חושב שיש קשר בעצם בין גוף לנפש? שאלה טובה. ככה אומרים, ככה לומדים, ככה שומעים, ואז... מי אומרים, מי לומדים? מי אומרים לומדים שומעים? מי שמעת את זה? מי שמעת את זה דבר? מי שמעת? מה אתה חושב, אדוני? מה אתה חושב? אני חושב שבגלל... כשאתה שואל, לומד, שומע, לא. אז אתה כבר חושב שזה נכון. אבל למה שאתה חושב שזה נכון? ואללה, שאלה טובה. שהיא תלת שלמדת הרבה סיפורים, אז אתה רואה שהם נכונים? ידעתי וראיתי שזה לא נכון. יפה, אותו דבר פה. שהיית ילד, ראית פעם סדרות מצוירות? כן. אתה מאמין שבאמת הישויות האלה קיימות במציאות? אולי ביקומים אחרים, כמו שאמרת פעם. נכון, נכון, נכון. אבל ביקום פה, ראית שזה לא ככה, נכון? כן, לא ככה. יפה. אז אותו דבר פה, תתבגר ותבין שזה לא ככה. לפי העובדות שבידינו, עד כה. אוקיי, נדעתי. תראה, כשמישהו, אני אוסיף משהו בהקשר. לא, אבל אתה לא באמת התבגרת, אני לא חושב שאתה באמת הבנת שם קשר. עכשיו יש לי עוד זמן, עכשיו מה, אני אתבגר. אני אנסה לשאול את עצמי באמת אם יש קשר או לא.
מה שאני הבנתי ממך עד עכשיו, שיש לי איזושהי אמונה כזאת. שהיא לא מגובה בעובדות. שהיא לא מגובה במספיק עובדות כדי להגיד שיש את האמונה הזו, היא אכן... לא, אם היו שתי עובדות, עובדה אחת אפילו שמוכיחה, זה מספיק. לא שהיא לא מגובה במספיק עובדות, היא לא מגובה בעובדות. הייתה עובדה אחת שהוכיחה? אפשר להוכיח איזה אחד משמעי. למה? יש דברים שאפשר להוכיח בחיים, יש דברים שאפשר להוכיח בחיים, נכון? כן, אני לא עשיתי ניסוי מדעי למדוד בדיוק את הקשר הזה, וכך שאני אישית לא בדעתי. פלוס, יש לך אינטרס לחשוב שיש קשר. בגלל האמונה. לא, כי ככה זה גם הופך את החיים יותר מעניינים. לא נכון, אתה אמרת לי שמי אתה בורא עולם חדש, עדיין היית עושה קשר שיותר מעניין. כן. נכון, אתה אמרת את זה? כן. אז, אוקיי. שורה התחתונה צריך באמת לבדוק, לעובדות, אם זה, אם יש קשר. זה המסקנה שנגיד. אם תגלה שיש קשר, אז תשאל את עצמך למה יש קשר, מה גורם לקשר להיות, ואז יש את האפשרויות, או שתגלה שהוא מחויב, אז אין לזה אפשרות לנתק את הקשר, או שתגלה שהוא אפשרי, ואז בעצם גילית שעוד פעם יש קשר לא מחויב, ואז אפשר לשנות אותו. אוקיי. אבל במקרים של מחלות למשל, מחלה פיזית, באמת, לבן אדם, זה משהו אחר. הגוף כאילו... משהו אחר ממה? זה שזה לא תלוי ברצון. זה מה שאני אמרתי לך. לא, אני רק רוצה כאילו לחדד את זה. בסדר, הוא אומר שיש קשר. אמרתי שלא מצאנו קשר. כי זה לא באמת מחלה. כי זה לא באמת מחלה. לא, אתה חולה לא בכך כשאין לך מצב רוח. לא בהכרח יש קשר בין החוסר מצב רוח לאם אתה חולה או לא. אני התכוונתי, לא חשבתי, לא הקטע של מצב רוח, קטע של פיזית לעשות משהו. מה זאת אומרת? כשאתה חולה, ואתה רוצה לעשות משהו, אם אתה באמת יכול לעשות משהו, הגוף שלך בסוג של... לא תמיד. עכשיו נגיד, את חולה, אין לך כנפיים, נכון? הכנפיים שלך נפצעו, את יכולה לעוף באוויר? לא. את חולה, הכנפיים שלך נפצעו. לא תמיד זה שאתה רוצה, אתה יכול. לפעמים אתה חולה. אתה יכול לעבור דרך קיר? לא, אתה חולה, הגוף שלך לא יכול. אז מה אתה אומר? בואי נכניס משהו באותו הקשר. אני אכניס משהו באותו הקשר, אני אכניס משהו. יש, להגיד שיש קשר, השאלה אם זה קשר מחויב או שזה סתם אקראי. בוא תסתכל, תראה. בדרך כלל שמישהו רוצה לרמות אותך, הוא יגיד לך שיש לו שיטה שעובדת ב-97%. אוקיי? עכשיו, יש כאלה שכבר השתדרגו, ועברו ל-98%, כלומר, רוצה להבדיל את עצמו ל-97, אז הוא אומר 98. יש כבר כאלה שבאזה אומרים, אצלי זה עובד ב-98% במקרה. כאילו שהוא באמת בדק וספר, אמר 98 וזה לא 100. כן. הוא לא ספר, אז למה 98? כי הוא אומר, 97 כבר כל הנוכלים, אומרים, בוא נגיד 98. אוקיי. עכשיו אצלי זה 100. למה זה 100? מה ההבדל בין 100 ל-98? זה עוד 99, מה ההבדל? כשאתה מבלף מישהו, אתה יודע מראש שמתישהו זה יגלו אותך, אז אתה אומר, טוב, זה 99% המקרים, ואז אם זה לא עובד, אתה אומר לו, טוב, זה... אתה באחוז זהו שזה לא עובד. עכשיו, כשאני נותן לך עצה, היא חייבת לעבוד. אם תעשה אותי, בטוח תעבוד. למה? כי אפשר להוכיח מתמטית, אם 1, 2, 3, 4, אז 5, 6, אפשר להוכיח את זה. שאתה נותן את זה. כן, עצה שאני נותן. עכשיו, יש גם עצות שאני אתן לך, ואני אגיד לך, לא בטוח שהם יעבדו. אם זה עצות יחסיות, ואני גם אסביר לך גם למה לא בטוח שהם יעבדו, ויש עצות שאני אגיד לך, אבל אם תעשה את זה, זה 100%, זה 100% יוביל לשם. 100%, זה אין אפשרות שלא, 100%. אוקיי. לא כאן אני מאמין, אפשר להוכיח, כי אם אתה תשאר מספיק פעמים, למה? אז או שככה, או שככה, או שככה, ואם ככה, אז ככה, ואם ככה, אז ככה, ואם ככה, אז ככה. הכל במסגרת השכל. עכשיו, ברגע שמישהו אומר שמשהו עובד ב-97% או 98%, זה בעצם אומר שמשהו מוכר לך זה לא האמת המוחלטת. כי חוק פיזיקלי לא יכול לעבוד ב-98% במקרים, הוא גם לא יכול לעבוד ב-99.9. Okay. עד שלא מצאת משהו שעובד 100% במקרים, אתה לא יודע מה האמת. אוקיי. Okay. אם יש לך משהו ש-99% מהפעמים שאתה רואה אותו, הוא קורה, אבל פעם אחת הוא לא קורה. אז אתה לא יכול לבנות תיאוריה על בסיס 99% במקרים, כי אתה יודע שפעם אחת זה לא קרה. Okay, אם אני אקצין את זה יותר, אפילו אם אתה חושב שזה יכול לא לקרות, אתה עדיין לא יכול, אפילו אם אתה חושב שזה יכול לעבוד, זה גם לא מחויב. כשאני נותן עצה, בשכל אתה מבין שמחויב שזה יקרה. כשאנחנו מדברים על זה.
אבל בגדול, אפילו חוקי הפיזיקה, מאחר שאתה יכול לחשוב שהם לא יתגשו, לא, יום אחד הם לא יהיו קיימים, אז אתה גם לא יכול בטוח שהם נכונים, כי אתה יכול לדמיין שהם לא קורים. אם משהו מחויב, מחויב, אתה יכול לדמיין שהוא לא קורה. אתה מבין? מה אני בא להגיד לגביך? שאם יש לך תופעות, אתה רוצה להוציא מסקנה, יש קשר. אם יש קשר, אז למה לא תמיד יש קשר? ואם יש קשר, אז למה זה פעם אחרי שעתיים אתה נהיה חולה, פעם אחרי יומיים, ופעם אחרי שבועיים, ופעם אחרי חודשיים, ופעם אחרי שנתיים? מי החליט שזה אחרי יומיים? או שזה תמיד, או שלא. אתה יודע, שלוקחים משהו ושורפים אותו באש, זה תמיד נשרף, אבל מיידית. ואם זה לא נשרף מיידית, אז מסבירים לך למה זה לא נשרף מיידית. כי זה תלוי בטמפרטורה, כי זה תלוי בזה. יש אפשר למדוד לך תוך כמה זמן הוא יישרף. אבל אם אתה אומר, טוב, תראה, אולי זה נשרף בגלל משהו שעשיתי לפני שנתיים, אין דבר כזה, אתה אומר, אולי אני הייתי חולה. כי אם אתה מתחיל לדבר בצורה מטאפיזית, אתה לא יודע, אתה לא יכול לדעת לאיפה תגיע. אתה יכול גם להגיד שיש מפלצות בלתי נראות שאתה יודע, אתה יכול גם להגיד שיש איזה אלוהים בשמיים, שאם אתה תעשה כך הוא יעניש אותך, ואם לא. אתה יכול להגיד הרבה דברים. אוקיי, אז מה זה אומר בשורת התחתונה? שעד שאתה לא בטוח שיש קשר, אתה לא יכול להתקדם לשאלה הבאה. קודם כל שאלת מה האמת, האם באמת יש קשר, מי אמר שיש קשר? אחר כך תתקדם לשאלות הנוספות. איך אני מוכיח שיש קשר? אתה לא צריך להוכיח. איך אני יודע, איך אני... איך ניתן להוכיח? אם כל פעם, שתהיה חול, שלא יהיה לך מצב רוח, אחר כך יהיה מדיד שהיכולת הפיזית שלך ירדה, זה גם לא מוכיח שיש קשר, כי אולי יש מישהו שתמיד עושה את שניהם בו זמנית ואין קשר ביניהם, אולי יש משהו שכשזה קורה, זה קורה, אבל זה לא בגלל זה, אלא הם קוראים מסקור חיצוני שמפעיל את שניהם. לדוגמה, נגיד שיש לך שלט שעושה כמה פעולות, ואז אתה לוחץ, הוא מדליק מכה את הטלוויזיה ואת הממיר. אז מה זה אומר? שכל פעם שהטלוויזיה נדלקה, הממיר נדלק, לא, זאת אומרת שהשלט הזה מדליק את שניהם, אבל זה לא אומר שיש קשר. תגיד רגע, אבל 100% מהמקרים שלחצתי בכפתור שם, סליחה, 100% מהמקרים שזה דלק, זה דלק. אבל מי אמר שיש קשר בגלל זה הדליק אותו? אולי זה משהו אחר שמדליק את שניהם בכלל, וזה לא מחויב. אתה מבין? קשר פירושו זה בגלל זה, וזה לא יכול לקרות בגלל זה, ויש לך גם הסבר למה זה יכול, למה זה, אם זה קורה זה חייב לקרות, ואם זה לא קורה זה לא יכול לקרות. ואם אתה לא יכול להוכיח שבלי חוסר מצב רוח, אי אפשר להיות חולה, וכשיש חוסר מצב רוח חייב להיות חולה, אז אתה לא יכול להוכיח שיש קשר. לא. אז אם ככה, לפי מה שאני עכשיו... ועצם ההתבוננות עצמה עוזרת לך לראות שאין קשר, כאילו עוזרת לך לצאת מהקשר. אבל אי אפשר להוכיח ב-100% כי אולי זה לא מספיק פעמים. לא, זה לא משנה פעמים. אתה חושב זה ב-100% אבל זה לא מספיק פעמים, האם עוד פעם אחד זה לא יקרה? גם אם זה 100% מהמקרים קורה, זה נכון, אבל גם אם זה 100% מהמקרים קורה, אתה צריך להוכיח שבלי להיות, בלי מצב רוח, אתה לא יכול להיות חולה, ושאם אין לך מצב רוח, אתה חייב להיות חולה. עד שלא תוכיח את זה ותנמק למה, בלי חוסר מצב רוח, אתה לא יכול להיות חולה. ואם חוסר מצב רוח, אתה חייב להיות חולה, עד שלא תנמק למה זה ככה, אתה לא יכול להגיד שזה ככה. ולכן, תחזור לנקודת ההתחלה. קודם כל, מי אמר שזה נכון? אחר, תתקדם קדימה. אוקיי, אין, זה לא נכון. כלומר, אם אני לא יכול להוכיח, אני לא יכול להוכיח את זה. זה אומר שזה לא נכון, או אולי שאין... זה לא נכון? ש... לא, זה אומר שאין קשר? כן. מי אמר שאין קשר? אתה יכול להוכיח שאין פה מפלצת כי לא ראית אותה? אתה יכול להוכיח שאין אלוהים? לא, כי זה, אם אני מסתכל על האירועים, ואני רואה שיש מצב של אדם חולה, בלי קשר למצב הרוח. איך אתה יודע שזה בלי קשר? אולי זה מלפני שנתיים. אי אפשר להוכיח את זה. אולי לפני שנתיים רוח. אי אפשר להוכיח שיש קשר. אי אפשר להוכיח. אבל אתה לא יודע שאפשר להוכיח. אני לא יודע, נכון. אז תגיד, אני לא יודע שאפשר, אני לא יודע אם אפשר להוכיח או לא, ולכן אני לא יודע אם יש קשר או לא. זה הכל. אוקיי. אני לא יודע להוכיח. אתה בטוח שאפשר להוכיח? לא. אתה בטוח שאי אפשר להוכיח? לא. אתה בטוח שיש קשר? לא. אתה לא יודע כלום. תגיד, לא יודע וזהו. זה נכון, אני לא יודע. אז זהו? זה השורה התחתונה? אם אתה תרגיש שאתה לא יודע, אז אתה גם לא תעבור לשאלה הבאה, של אם יש קשר, אז מה עושים? כי זה כמו לשאול, ואם יש דינוזאורים, מה נעשה? או אם אין דינוזאורים, מה נעשה? זה כמו תשאל, אם יום אחד יתקפו אותך דינוזאורים, מה תעשה? אז תחכה לאלה שיצילו אותך, איזה מפלצת אחרת. כאילו, כן, זה כבר שום משמעות. זה כמו להגיד, אם יש קשר בין זה לזה, אז מה נעשה? אז תדמיין שגם אתה יכול לשלוט בקשר הזה.
שאלה תחתונה, אני לא יודע אם קרה. כרגע. אז איך נוהגים? מי אמר שצריך? איך נוהגים לגבי הטיפול? מה אתה עושה עם המפלצות? אתה לא יודע שיש מפלצות, אז מה אתה עושה? איך אתה נוהג לדבר? חיים כרגיל. הבנו? אפשר לחזור על חכם. מדי... אתה צריך להוכיח שבלי אחד אין שתיים, וששתיים לא יכול לקרות בלי אחד. כאילו, אם זה קורה, זה חייב שזה יקרה, וזה לא יכול לקרות בלי זה. התוצאה לא יכולה לקרות בלי הסיבה, והסיבה מחייבת התוצאה. אז זה קשר מחויב. התוצאה לא יכולה לקרות בלי הסיבה? האם כשיש את הסיבה חייב שיהיה התוצאה? האם התוצאה יכולה להיות בלי הסיבה? אם כן, אז אין קשר. זה שתי דברים, גאילו? אני אתה לוקח את שתי... שני צדדים, כן. לוקח שאם יש את הסיבה, מוכיח שתהיה את התוצאה הזאת? אם זה, אם יש משהו, זה מחייב שיקרה את זה. זה אחד, זה מספיק או... ואם זה קורה, אז זה חייב לקרות בגלל זה. זה לא יכול לקרות בלי שזה יקרה לפניו. מספיק אחד הצדדים או צריך שתי דברים? לא, צריך את שני, מספיק. אם נגיד כל פעם שאתה חולה, כל פעם שאין לך מצב רוח, אתה חולה. אבל לא כל פעם שאתה חולה, אין לך מצב רוח. אז זה גם לא הוכחה. אם כל פעם שאתה אין לך מצב רוח, אתה חולה. נגיד שכל פעם שאין לך מצב רוח, אתה חולה. אבל יש עוד שלושה מקרים שאתה חולה, בלי קשר לזה שאין לך מצב רוח. אז זה לא קשור לזה שאין לך מצב רוח, זה קשור למשהו אחר. אם זה אין היפוך, אז זה לא... אם זה, תמיד שהוא קורה מוביל לזה. וזה כשהוא קורה, זה תמיד כשזה קרה לפניו. ואתה גם מסוגל להסביר למה זה ככה, אז יש הוכחה. כי אם אין לך הסבר, זה גם לא אומר שיש קשר בין הדברים. זה אומר שתמיד שניהם קורים, אבל זה לא אומר שזה בגלל זה. נגיד שיש גשם, יש קשת אחר כך. האם הקשת קרתה בגלל הגשם? לא. לא מחויב, היא קרתה מסיבות אחרות. זה נכון שיש זה, יש זה, אבל זה לא בגלל זה. מה זה הסבר? מה גלו בתוך ההסבר? איזה הסבר אני צריך להבין? שאתה לא תחשוב שיש לו הפך. אבל זה באופן יחסי, יש הפך מצד החושים, יש הפך מצד זה, יש הפך מצד שם. השאלה מה הגדרה של כן מחויב. לא, אני אומר, אתה אומר שצריך להראות שזה קרה, זה קרה, שזה לא יכול לקרות בלי זה, זה הבנתי. עכשיו אתה אומר, לא מספיק, זה גם צריך להסביר, נכון? מה האמת, תלוי כמה... תלוי כמה... הסבר לו שאתה לא יכול לחשוב שהוא לא יכול להיות נכון. אז תגיד אין כזה, נכון? מה, שלא יכול להיות זה בלי זה מצד היגיון, מצד כן, היגיון, כן, מבנה היגיוני? כן. אז אני יכול להסתפק במבנה היגיוני וזהו, כי מה צריך לתת פה? נכון, אז להסתפק במבנה היגיוני. אני שואל באמת. כן, נכון. אבל לא, ברור, אם יש מבנה היגיוני, אז ברור שלא צריך את ההוכחה. אם יש לך הוכחה בהיגיון, שאם זה חייב להיות זה וזה חייב וזה קורה מזה, זה גמרנו, נכון? אז המחויב זה ההסבר, לא אם קורה... אם קרה, יכול להיות זה בלי זה או זה בלי זה. נכון, הוא מחדד, הוא אומר כזה דבר. כדי להגיד שיש קשר, אני אצטרך לשאול לך ולמה יש קשר. אם אתה לא מסוגל להסביר לי למה כשאין לך מצב רוח אתה נהיה חולה, ולמה אתה חולה רק כשאין לך מצב רוח, אם אין לך את ההסבר הזה, אז זה לא מחויב. אבל אתה אומר, הוא אומר, גם אם תראה שתמיד זה מוביל לזה וזה זה, אתה יודע למה זה ככה? לא, אז אתה אין לך, אז אתה לא מחויב. אתה לא יכול להודיע שזה מחויב, אבל אולי זה משהו שלישי. אתה צריך להוכיח לי בשכל למה אין אפשרות שבן אדם יהיה בלי מצב רוח ויהיה בריא, ולמה אין אפשרות שהוא יהיה חולה בלי שהיה לך עושה מצב רוח קודם. אם תצליח לנמק את זה, אז יש הוכחה, אם לא אין הוכחה. אם אתה רוצה יותר תעלה את הרף, תגיד, בעצם יש, כל, אין שום דבר מחויב כי ההסבר לא בטוח שהוא נכון. עכשיו אתה צריך להוכיח שההסבר שלך נכון. שהוא לא יכול בשכל, שבשכל אתה לא יכול לחשוב אחרת, אתה מעלה את הרף כל פעם. אבל אצלו, אפילו ברמה הנסיבתית אין לנו הוכחות. כי יש הרבה פעמים שאתה חולה, זה לא בגלל שאתה מצב רוח. והרבה פעמים שאתה בריא, ואין לך מצב רוח. אפילו ברמת העובדות אין קשר. אפילו בעובדות אין קשר. לא רק ברמת הנימוקים שזה לא מחויב מצד השכל וזה לא... אפילו בעובדות זה לא תמיד ככה. איך אפשר בכל זאת להסביר לפעמים... מקרים שיש נגיד לחץ נפשי גדול וממש אחרי זה הבן אדם נעשה חולה. כלומר בצורה מובהקת שזה... איך אפשר להסביר את זה שהרבה פעמים אתה עולה לכביש ואז נגיד יש תאונה קרתה בגלל שעלית על הכביש?
ראית פעם מישהו שקרתה לו תאונה דרכים בלי שהוא היה בכביש? לא. האם זה אומר שהתאונה קרתה בגלל שהוא היה בכביש? גם לא. היא קרתה מסיבות אחרות. אבל יכול להיות... הוא יכול להיות בכביש בלי תאונה גם כן. אבל זה יכול להיות גם קשור. בגלל שהוא עלה לכביש קרתה תאונה? כאילו אם הוא הולך חייב לקרות תאונה? לא. יכול להיות. יכול להיות, אבל זה לא בגלל זה. זה לא בטוח. זה לא בטוח. מה לא בטוח? אם אתה עולה... ראית פעם מישהו שמת בתאונת דרכים בלי שהוא היה בכביש? לא, נכון, יפה. עכשיו, מה זה אומר? שאם אתה עולה לכביש חייב שיהיה תאונת דרכים? לא. לא, אז זה אומר שהתאונת דרכים קרתה בגלל שנסעת בכביש? לא, בגלל שנסעת בכביש, והוא בא משם, וזה בא משם, וזה זה, בגלל זה קרתה התאונה. אבל עובדה, אבל היא לכאורה. רוב הסיכויים שתיגר לך תאונה בכביש, אם תהיה בכביש. זאת אומרת, יכול להיות שיהיה קשר. הכביש אתה חייב. אבל זה לא יכול להיות שאתה תהיה חולה, צריך לראות באותו מקרה ספציפי למה היית חולה, האם אכלת אותו דבר, שתית אותו דבר, לבשת אותו דבר, הטמפרטורה, אתה צריך לבודד את כל המשתנים, לבודד את הכל. אולי נגיד לא היה לך מצב רוח, נפרדת מישהי, לא היה לך מצב רוח, לא אכלת יומיים ואז נהיית חולה. אבל אם היית אוכל יומיים סתם ביום רגיל גם היית חולה, כאילו זה לא קשור ל... תבין מה אני אומר, אתה מקשיב אותם? אתה מקשיב? צריך לבודד את כל שאר המשתנים, לבודד אותם. האם אכלת אותו דבר שזה לא... זה לא מספיק, גם כי יכול להיות שתהיה בזמן שאתה מצב רוח טוב, לא תאכל ולא זה כמה ימים ואתה תהיה בסדר גמור אחרי זה. אבל כשאתה חולה, פתאום, כאילו, היית במצב נפשי מאוד רעוע. אתה מנסה להגיד שזה לא הוכיח שזה נכון, אבל זה לא נכון. לא, זה לא נכון. גם יש מקרים הפוכים, שאין לך מצב רוח ואתה לא אוכל כמה ימים ואתה עדיין בריא, נכון? זה מה שאמרתי, כן. נו, אז אין קשר. זאת אומרת, יכול להיות שיש קשר ולא, ויכול להיות שאין קשר. אני לא אמרתי שאין קשר. אמרתי שאתה לא... כרגע אף אחד לא הוכיח שיש. לא אמרתי שאין מפלצות. אמרתי שאף אחד לא הוכיח שיש. לא אמרתי שאין אלוהים. אבל אף אחד לא הוכיח שיש. אז מאחר שעוד לא הוכיחו שיש, אז אתה פועל לפי מה שאתה רואה, לפי הדיפולטים שלך. אז אפשר להוכיח שאין. מה מחויב? מה מחויב? מחויב שיש לך רצון. אתה לא צריך, אתה מרגיש אותו. הוא אומר לך, אם תעשה את זה לך טוב, אם לא תעשה את זה לך רע, זה יותר מחויב משאר האמונות. זהו. אז אתה הולך לפי מה שמחויב. מה אני יותר בטוח, שיש לי רצון או שיש אלוהים בשמיים? שיש לי רצון. אז על מי אני צריך להמר? על הרצון. זה הכל. זה משהו על תמורת משהו. זה, אתה צריך, אתה מאמר, אתה לא באמת יודע. אתה צריך להחליט. בסוף, לפי מה אתה מחליט? לפי הסתברות. מה אני יותר בטוח, שאם אני אעשה את זה לטוב, אם אני אעשה את זה לרע, מי אמר לי? זה הרצון שלי. עכשיו, יכול להיות שאם אני אעשה את זה, יש איזה מישהו בשמיים שייתן לי עונש, יכול להיות. יכול להיות גם שהוא ייתן לי שכר, יכול להיות הרבה דברים. אז על מה אנחנו הולכים? על מה שיותר ודאי. האם יכול להיות שאתה טועה? יכול להיות שאתה טועה, יכול להיות הרבה דברים. זה הגיוני אבל להניח שכן יש קשר בין נפש לגוף. למה? למה? אפשר גם לשאול את השאלה. אגב, זה גם הגיוני להניח שאין קשר. למה קשר נפשי ישפיע על הרצון שלי, נגיד? או למה הרצון שלי ישפיע על זה שאני לא אעשה משהו? מה ההיגיון להגיד שיש קשר? כי? שלמה המצב רוח ישפיע נגיד על הרצון שלי. או למה הרצון שלי ישפיע על זה שאני... מצב רוח ורצון זה אותו דבר. נכון, אז אני אומר, אפשר גם להגיד שזה אותו דבר. שנגיד רגש וגוף זה אותו דבר, או שהרגש זה הגוף. אבל זה לא אותו דבר. אז השאלה מה אתה מגדיר? השאלה מה אתה מגדיר? אמרתי לו קודם, אם אתה לא יכול להרים את היד, אתה לא רוצה להרים את היד, זאת אומרת, אם אני לא רוצה, אין לי יכולת? אם כן, אז בסדר, אז תגיד, אוקיי, זה משהו אחר, השאלה מה אתה מגדיר יכולת? אם יכולת אתה מגדיר כאילו, בשאלה מה אתה מגדיר, השאלה זה של הגדרות. נכון, אפשר גם לומר שעצם זה שהוא מרגיש... ועדיין, אם אתה חולה בשפעת, זה לא קשור לזה שאתה לא רוצה משהו. כי השפעת זה משהו אחר. בודקים, רואים שיש לך... מחלה מסוימת, חיידקים. אז מה קשור החיידקים למצב רוח שלך? מה הם באו, איך שהם בדיוק לא לך מצב רוח, בדיוק באו חיידקים? מה קשור? אתה יודע מה אומרים? אומרים שתמיד יש חיידקים ושהמנגנון, המערכת החיסונית שלך יורדת כשאתה... אתה יודע גם מי אמר לך את זה, זה שרצה למכור לך תרופה שלא עובדת, נכון? מי אמר את זה? מי אמר את זה? ההוא שרצה לקחת את הכסף שלך למכור לך את זה תרופה. עכשיו יש מישהו שיגיד הפוך, ובמחה שיש קשר, החברות התרופות שרוצות להגיד שיש קשר, שימכור את התרופות שלהם, נכון? כן, זה יותר הגיוני. אבל סטטיסטית, כשאתה לוקח תרופות, אתה נהיה, הקשר בין לקחת תרופה ללהיות בריא, הוא גדול בין הקשר של המצב רוח ללהיות בריא.
עובדתית, עובדתית. עכשיו אתה חולה. אוקיי, אתה חולה. עכשיו, בדרך כלל בממוצע בסטטיסטיקה, אנחנו לא באמת יודעים, כרגע לא יודעים, אבל אם אתה צריך להמר, כי אף אחד מאיתנו פה לפחות לא הלך למעבדה ובדק, אבל אם אתה צריך להמר, עד כה, עד כה, בתרופות, זה תמיד עובד לתרופות? לא. אם אתה משפר את המצב רוח, זה תמיד אתה נהיה בריא? גם לא. אבל סטטיסטית, מה עובד יותר? מה בדרך כלל עובד יותר? התרופות. לכן אתה מאמר על התרופות. האם זה אומר שהתרופות עובדות? אתה לא יודע, אתה צריך להמר על משהו. נכון? אתה לא יודע, אין לך ודאות, אבל אתה מאמר, זה אימור. בדרך כלל, בדרך כלל, בדרך כלל, כשהחולה רופא, כשהרופא חולה, כשהרופא חולה, נואש, אז הוא הולך לרב. והרב כשהוא חולה נואש, הוא הולך לרופא. אבל בסוף, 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 מה יש? יותר רופאים שולחים לרב ויותר רבנים שולחים לרופא? יותר רבנים שולחים לרופא. אז אם אני צריך להאמר למי ללכת קודם, אני אמר ללכת לרופא. אימור, אתה לא יודע, אתה לא יודע. אני אמרתי שאי אפשר לדעת כלום. הרי להגיד אי אפשר לדעת כלום, זאת פעם אמירה מוחלטת. אני אמרתי שאי אפשר לדעת כלום. לא, אבל אני רואה שאי אפשר לדעת, אתה לא יכול להוכיח. אתה רואה שאי אפשר לדעת? איך אפשר לראות שאי אפשר לדעת? אתה לא יודע. אתה רואה שאי אפשר לדעת? אני לא יודע. אז אתה לא יודע. אז איך הגעת לאי אפשר לדעת? התכוונתי לעצמי. התכוונתי לעצמי. אתה רואה שאתה לא יכול לדעת? לא, אתה לא יכול להוכיח שום דבר. מי לא יכול להוכיח שום דבר? אני לא יכול להוכיח שום דבר. מה אתה לא יכול להוכיח? אתה לא יכול להוכיח? אולי אתה יכול ואתה לא יודע שאתה יכול? תגיד כרגע, אין לי הוכחה, או אני לא יודע שיש לי הוכחה. מה שיוצא פה, בכל מקום, בסוף אני מגיע למסקנה. זה גם אימור, תקשיב, תקשיב, חוקי הפיזיקה, אתה לא יכול להוכיח שהם מחויבים, אין הוכחה שהם מחויבים, אין הוכחה. גם את זה בדיוק. לא רק שאין הוכחה, אפילו מדענים עצמם אומרים, אפילו מדענים עצמם אומרים, לא. לא, זה לא נכון. במיקרו, במיקרו. לא נכון. לא נכון. אוקיי, לא, אבל אמרו לך, אז אמרו לך, בגודל מסוים זה תמיד ככה. נכון. אוקיי, אבל גם המדענים הצהורים, נגיד שהיה תקופה שחוקי הפיזיקה לא היו כאלה. נגיד, לפני המפץ הגדול, נגיד, לפי המדע, לפני המדע, לא היה חוקי פיזיקה. גם הם עצמם אומרים, אתה יודע שחוקי הפיזיקה לא תמיד היו ככה. אלא מה? שאתה מאמר עליהם, אתה צריך לאמר על משהו, אתה אומר, מה נראה לי יותר סביר? כי בדרך כלל, עד כה זה ככה. מאוד יכול להיות שאם חוקי הפיזיקה ישתנו, יותר מדי פעמים, אנחנו לא נסמוך על חוקי הפיזיקה, ניקח כל פעם, כל המנגנון יחשב מחדש את מה עדיף. אוקיי, שוב, אז זה אומר ש... זה אימור. כרגע. אבל באופן יחסי, האם ראית ש... זה אימור. כן, אבל באופן יחסי, האם ראית קשר בין... מה ראית יותר קשר בין אנשים שלא אוכלים ונהיים חולים, או בין אנשים שאין להם מצב רוח ונהיים חולים? מה ראית יותר קשר? אתה רגעני, לא אוכלים. לא יודע, כנראה לא אוכלים, לא עשיתי סטטיסטיקה. אתה לא עשיתי סטטיסטיקה? לא. אם לא תאכל, בטוח תמות. אם תהיה בלי מצב רוח, לא בטוח תמות. אבל אני לא יודע אם אני יכול... אתה מסביר שנים ולא זה כאילו חיכו. אז מה, זה הכל אמונות? כאילו, אז מה, מה כן מוחלט? אתה שובר פה הרבה מוחלטים. אני? אני לא שמרתי כלום. אתה אומר דברים, זה שובר... תרכיב לך אותם מחדש בהפסקה. אז מה, זה אמונות? איזה אמונות? זה אמונות שזה קשור לזה וזה קשור לזה, לפי האינטרס האישי שלי, מה שנוח לי להאמין. או לפי הדפיקות האישית, או לפי הטמטום האישי, או לפי... זה לא דווקא אינטרס, יכול להיות שזה גם דופק את הבן אדם האמונה. הוא חושב אבל שזה עוזר לו, וזה דופק אותו. נכון, גם. אז איך צריך לעבוד, להמר? מישהו פעם ראה מה קורה אחרי המוות? במוחלטות או בסיפור? אף אחד לא היה שם שבועיים וחזר, נכון? גם אלה שהיו שם וחזרו, היו שם 5 דקות וחזרו, שעתיים וחזרו, בסדר? מישהו היה שם 30 יום וחזר? אף אחד. שבוע זה לא נחשב? לא. למה לא? אני אסביר לך. כל דבר אחרי שבוע מתרגלים, גם לכלא וגם לבית מלון, נכון? לכן צריך לדעת מה קורה אחרי שבוע. אף אחד לא חזר עכשיו, אז למה מאמינים שעדיף לחיות ולא למות? מי החליט שזה עדיף? ואחר מאמינים. האמונה. יש מישהו הוכחות, הוכחות, אין, למות זה רע, הנה הוכחות, לחיות זה טוב כי יש הוכחות. אין הוכחות, אבל זה אמונה, ככה חיים, על אמונות. אז מה זה כל הסיפורים שאנשים, למשל מוות קליני, שאנשים מגיעים לכל מיני מקומות, רואים וזה, אז מה זה? סיפורים. אבל עכשיו אמרתי לך. מה? מה אמרת? אמרתי לך, סיפורים. מה
דימויים. אם אחד מת ואומר לך שהוא ראה את אלוהים, אחד מת אומר לך את ישו, ואחד מת אומר לך את מוחמד, מה המסקנה? ששלושתם משקרים כנראה, נכון? אבל אם הרבה מתו... אחד הבטוח משקר, נכון? אבל אם הרבה מתו והם רואים אותו דבר, אז מה? זה אומר משהו, לא? ואם שלושה ראו משהו שונה, מה זה אומר? אבל הרוב יותר ראו משהו דומה מאשר לא ראו משהו דומה. באמת? מה הרוב ראו? מנהרה. כן, מנהרה וכל מיני כאלה. ומי עמד בקצה של המנהרה? לא יודעת מי עמד שם. מאיפה הסיפורים האלה? אבל בבית משפט, נגיד, העדויות האלה לא היו קבילות. אם נגיד כמה אנשים מעידים על ביצוע פשע, נגיד, בוא נגיד שזה היה בבית משפט. אנשים עכשיו מעידים על ביצוע פשע, אבל כל אחד בסיפור מספר את הסיפור אחרת. כנראה הסיפור אומר, טוב, כנראה כולכם מבלפים, משהו פה יש בלוף. אם נגיד היית צריכה לקבל כעדות בבית משפט, אחד אומר, ראיתי מנהרה והיה שם מוחמד, אחד אומר, היה מנהרה, ראיתי שם, קראו לו ישו, אחד אומר, היה מנהרה וקראו לו מישהו אחר, משה, נגיד, בסדר? אתה מוסיף משהו שהוא לא היה, כאילו, הם לא ראו שום דבר. הם ראו רק מנהרה, וכולם ראו אותו דבר. זה לא נכון, אבל בדתית מה שאת מסתם, זה לא נכון. תבדקי מה הם ראו. אם בכלל הם ראו משהו. אם בכלל הם ראו, אבל נגיד על אשר, מה אתה אומר? אז בטוח שהם מבלפים, לא יכול להיות שזה קרה. אז בוא נאמין להם שהם ראו את המנהרה? לא, אם אני יודע שהוא שקרן...